לכם, יש אנשים לומדים הלכות. אתם יודעים איך הלכות? לומדים הלכות, כמו תוכי. מותר, אסור, כשר, פסול, טמא, טהור. אחד כזה לא יזכור בחיים שלו כלום. למה? כותב הגאון מווילנה, כל הלומד מן הקיצורים במהרה הוא משקע. אתם יודעים מה פירוש? איך אפשר להבין? תארו לעצמכם שהייתם לומדים את הנוסחה, את אחד ועוד אחד, את החשבון, אחד ועוד אחד, שתיים ועוד שתיים, בלי הנוסחה. רק כמו תוכי, אחד ועוד אחד, כמה זה היה? שתיים. ארבע. זה לא נשאר כלום. כשאתה זוכר איך זה עובד, איך לוח הכפל עובד, איך עובד נוסחה, אז אתה מיד עושה, שתיים ושתיים, מה זאת אומרת? זה ודאי ארבע. שילדים עושים ככה, שלוש ועוד שלוש, הוא מחביא את האצבעות מתחת לשולחן, שש. זה בסדר. אתה לומד. אבל צריכים לדעת, רבותיי, שולחן ערוך פירושו של דבר, כל מצווה עם הטעם שלה. כשאני שוכח את הסיבה למה, אין סיכוי שאני אשכח את ההלכה. רגע, מה היה שם? בטח, עשו. מותר. לא יכול להיות. זאת אומרת, התורה מלמדת אותנו כיצד לחיות. שולחן ערוך, פירושו של דבר, ספר מדריך לחיים. יש מדריך למטייל, יש מדריך למטייל, יש אנשים שהולכים עכשיו לטייל ביהודיה. אוי לו לאותו אדם שלא יציית לפסים עם כל הצבעים האלה שאומרים איפה מותר ללכת ואיפה לא. יש גברים, אתם יודעים איזה גברים אלה, גבר בהמרמית זה תרנגול, הוא גבר. הוא נכנס, אבל הוא לא יודע איך הוא יוצא ואם בכלל הוא יוצא. מה אתה נכנס? יש אנשים שבר מינן חטפו היפותרמיה, שלא תדעו, בחורף. המעלות שם צונחות מהצהריים ללילה ברמות שזה לא נתפס בכלל. בן אדם בר מינן שיורד היפותרמיה, חום הגוף יורד מהמציאות שלו, מ-36-35 מעלות יורד למטה, זה נקרא נזק בלתי הפיך, זה בן אדם גמור. או אנשים שמתייבשים בלי מים, מה אתה עושה? למה אתה לא הולך לפי השבילים המסומנים, בן אדם? יש לך חיצים, הכל כתוב, הכל מדויק, למה אתה מסתכן? אני לא מבין, מה אין לך שכל? מה אתה חושב שאתה גיבור? גיבורים? אתם יודעים איפה יש? בסגולה. מה זה גיבור? מה אתה משתגע? מה אתה עושה דברים שאתה לא יודע איך אתה יוצא מהם בכלל? שאנשים יחסים כפרים ערבים כדי להרוויח 5 שקל, 10 שקל, הולך קונה. מה קרה לך עם חברים שלי? שאף אחד לא יהיה חבר שלך כמה עם אח שלי. אתה רק תספור את הזמן בר מינן עד שפתאום אתה מרגיש משהו חד בגב שלך. ואז זה כבר מאוחר. אתה מאמין להם? אתה מאמין בהם? מה זה השטויות הללו, רבותיי? אנחנו יותר מדי, רבותיי, יותר מדי פתאים. אני צריך לדעת שאם יש סימון, אם יש הוראות יצרן, אני אעבור על ההוראות שלא יהיה לי טענות אחר כך על אף אחד, רק על עצמי.